אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתחזק ותשמור ותנצור את אחינו בני ישראל, השבויים והשבויות, ובפרט את אגם בת מירב, בעבור שאנו מתפללים בעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם. אמן. שמרה מכל צרה וצוקה. אמן. מכל נגע ומחלה. אמן. ישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. אמן. יוציאם מחושך וצרובת. אמן. ישיבה מהירה לחיק משפחותיהם ונאמר אמן. אמן. כולם ביחד אחים. אמן. כל בית ישראל. אמן. אמן. על היד החלשה, על שמאל. שמאל הזאת עד הסוף. עכשיו, בחלק הזה אני מצמיד את היד. אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו, שמצווה וציוונו, על מצוות תפילין. אמן! עמוד 7